מיכל בירן, חברת הכנסת, שלום. שלום עטילה, שלום אלכס. יצאת מהישיבה עכשיו? כן, ועוד רגע מתחילה הישיבה ציינת. סמרמורת בגבך? תארי לנו את הרגעים האלה. האמת שאני חושבת שכולנו באנו בכיוון אחר לדיון על התנהלות הבחירות, ובהחלט אני מודה שגם אני הופתעתי מהמהלך, ובהחלט... את מסכימה איתנו שהייתה שם השפלה? אני אישית לא הייתי בוחרת באופן הזה, אני באופן כללי לא אוהבת להפתיע אנשים ולא אוהבת שמפתיעים אותי, אבל גם מכירה את גבי תקופה ארוכה ומאמינה שהוא לא היה עושה מעשה כזה לולא היו לו סיבות טובות. את חושבת שקרה משהו הבוקר הזה, עטילה כבר דיבר עם יועצים של גבי שאמרו לו קרה משהו הבוקר הזה שלימד על זה שציפי לבני ניסתה לחתור ממש תחת אבי גבי, את חושבת גם שמדובר במשהו כזה? כמו שאמרתי, אני לא מכירה את המקרה המדובר, אבל מכיוון שאני מכירה את אבי גבי, יודעת שהוא לא היה עושה מעשה כזה בלי סיבות מאוד טובות, וכן הייתה תקופה ארוכה, אני חושבת אגב שהמחנה הציוני היה רעיון מבריק לשעתו, זו הייתה שותפות טובה בכל 4 שנים של הקדנציה, אבל ככל שהזמן עבר והתקרבנו לבחירות, היו חיכוכים, היה נראה שליבני, שהיא אדם מאוד מאוד אוהב שאני מעריכה אותו, לא מקבלת בעצם את העובדה שגבי עומד בראש החץ של המחנה, הוא לא זכה בזה בהגרלה בלוטו, הוא נבחר על ידי מצביעי ומתפקדי מפלגת העבודה, ובסוף מפלגת העבודה היא תמיד הבסיס בראש החץ של כל שותפות וכל צירוף מפלגות. מה יהיה עכשיו בעצם? אתה לא במצב טוב באופן כללי. בסדר, אבל אני באמת נזכרת איך לפני 4 שנים אנשים טובים נתנו לי טיפים, אל תרוצי בפריימריז, היו 10 מנדטים בסקרים. אם יש דבר שלמדנו מכל התהפוכות, גם של הימים האחרונים וגם של כל מערכות הבחירות האחרונות, זה שכל מי שמתיימר לחזות תוצאות של מערכת בחירות בישראל, ואגב גם בעולם, הוא פשוט נוכל שמנסה למכור. אבל אם נדבר פרקטית, התפנו כמה מקומות עכשיו באקס מחנה הציוני, כמובן מפלגת העבודה עכשיו. שמעתי את איציק שמולי שדיבר לפניי, ויש הרבה צדק בדבריו. מי שאומר עכשיו בסקרים שמצביע לנו, זה הבייס שלנו, זה אנשים שהולכים איתנו שנים ארוכות. אגב, גם ברמת הפעילים ברחבי השטח, בתוך החיבור של המחנה הציוני, מי שהביא את הפעילים ואת מערך השטח, זה מפלגת העבודה, שהשורשים שלה באמת מאוד מאוד נטועים מאוד מאוד עמוק. ויהיו עוד הפתעות, אני בטוחה שיהיו עוד הפתעות מרעישות במערכת הסוערת הזאת. את מדברת על החיבורים, מה שאנחנו קוראים, כי אני חושבת שגם חיבורים, אני חושבת שיהיו הפתעות. את עדיין חושבת שזה גבי מול נתניהו, שמאוד יכול להיות שיהיה איזשהו חיבור אחר שיתרוף את הקלפים? אני באמת אומרת שכל מי שמתיימר לחזות, הוא פשוט מוכל שמנסה למכור סחורה שאין ברשותו. אי אפשר לדעת, צריך פה עצבים של ברזל, צריך פה אמונה בצדקת הדרך. אני כל הזמן אומרת כבר שנה, אני אומרת בסניפים, שאני חושבת שזה דומה לגלישת גלים, לא שאני יודעת לגלוש. אתה לא שולט ברוח ובמתי יש גלים. אבל אתה צריך לקנות את הגלשן וללמוד לגלוש, ואני חושבת שמפלגת העבודה התכוננה היטב לבחירות האלו. מערך השטח שלנו מוכן לפעולה, גבי יהיה ראש ממשלה מצוין, ואני חושבת שנפתיע. טוב, מיכל בירן, נפתיע. זה מה שאת אומרת לנו הבוקר. למי שמצטרף אלינו, תודה רבה, גברתי.